בום, חיים, קוראים, היום אנחנו נעבר על איך לבשל המבורגר ביתי. סתם, אבל כן, וגם נכון, ואולי. אנחנו נדבר עוד הרבה על כמה דברים אלופים ואלופות והרעות ולוויות. אמרתי, אני אעשה לכם סרטון. אהבתי לשמוע ככה את התגובות שלכם מהסרטון הקודם. אמרתי, נצלם לכם ככה סרטון, יהיה לכם כל מיני דברים כרגע לגבי איפה אני נמצא כרגע בחיים שלי, מה אני עושה כרגע וכן הלאה. נבשל גם היום המבורגר ביתי. יופיע הכותרת של הסרטון, חיים כהן, נבשל המבורגר. יש אנשים שיחשבו שמדובר בחיים כהן אחר, אז הפתעה. נראה לכם ככה מה קניתי, איך אני מבשל את ההמבורגר, ונדבר על עוד כמה דברים. אז נתחיל מיין. כמובן יש צעירים סופים בווידאו הזה, אז לא צריך לשתות יין. אבל אחד היין האהובים עליי, מרלו. מותג שנקרא ברפוט, שלא חשבתי שהגיוני בכלל שאני אוהב את הדבר הזה, כשזה השם של המותג שלהם. אבל יין חזק מאוד. יש לנו פה מי שבאדי בילדר רציני. לאחרונה התחלתי להתאמן יותר חזק. פציעה בכתף, טרפזים, כבר איתי כמעט שנה. וגם פריצת דיסק, כבר איתי זה 5 שנים. אז 150 קילו סקווט במשך שנים לא עושים פנטסטי לגב. אז עכשיו ככה מצאתי דרך חדשה להתאמן חזק יותר. וזה לא מתאים לכולם, אבל זה בעיניי פנטסטי לגוף, לעצמות, לג'וינטס, למערכת החיסון, טסטוסטרון, ויטמין D, חובה כמעט לכל בן אדם, כי אנחנו לא נחשפים לשמש בכמות מספקת. תקליט, כן? תקליט. תדבר למיקרופון. זינק, אבץ, כן? אבץ. קריטי לטסטוסטרון. לא נחוץ להרבה מאוד מהאוכלוסייה. האבץ, לא הטסטוסטרון. מולטי ויטמין, שמבדיקה האחרונה שלי קלטתי כמה חסר במולטי ויטמין הזה, את הכמות ויטמינים שאני מחפש. יש את הויטמינים, אבל לא בכמות מספקת. ומגנזיום. ריקאברי פורם אימונים להתאוששות ושינה. ועוד יש לי גם אומגה 3, אז אמרתי אולי זה יעניין חלק מכם. יש לנו פה שמן זית שייכנס למחוות בשביל ההמבורגר. יותר מדי לחמניות, שאני לא יודע מה אני אעשה עם כולם, כי אני בודק. אמרתי, אני ראיתי איזה אנגוס המבורגר יפהפה שנמצא פה. ראיתי אותו ככה קורץ אליי, אבל אמר לי, תנסה אותי. בכל הניסיונות של הבישולים של המבורגרים, בעבר אצלי אף אחד מהם לא היה טעים, כן? או אף אחד מהם לא היה מספיק שווה את המאמץ שלי של לבשל את זה ולהתעסק עם זה. אז אמרתי, בוא ננסה את זה, שזה הגישה הקריטית להצלחה, למרות הכישלונות רבים. עדיין נדרש לשמור על ראש פתוח ולהגיד, בוא אני אנסה משהו חדש, בוא אני אנסה קורס חדש, בוא אני אנסה איש מקצוע חדש, בוא אני אנסה לצאת עם מישהי חדשה, בוא אני אנסה אפליקציה חדשה, בוא אני אנסה לימודים אחרים, כן? ואף פעם לא לתת לאיזשהו דבר, כן? עובד לדוגמה, שגייסת לעבודה שלך ולא הצלחת איתו, אז עכשיו לא לגייס יותר. או כל דבר כזה או אחר
זה תופעה פסיכולוגית מאוד מסוכנת, בגלל שמשהו אחד לא עבד, אז להחליט שהדבר הזה לא עובד יותר. ואני רואה את זה אצל הרבה חבר'ה בסמינרים שלנו בשנים האחרונות, כמה, 2-3 ניסיונות יכולות לשבור בן אדם ולהגיד, אוקיי, אני לא מנסה יותר כי זה וזה לא עבד לי. אבל בחיים, עד שבן אדם מוצא משהו עובד אינדיבידואלית אליו אישית, לוקח זמן למצוא מה עובד באופן אישי, מה מתאים לו באופן אישי, מה הוא אוהב. יש לנו פה black pepper, פלפל שחור, יש לנו פה עגבניה שאנחנו נשים בתוך הלחמניה, יש לנו פה בצל, יש לנו פה אורז, יש לנו מלפפון חמוד שהיה מאוד מאוד קשה למצוא, כמו בארץ שזה זמין בקופסאות פח האלו. וזה גם לא בדיוק מה שאני מכוון אליו, אבל זה מה שמצאתי. ויש לנו פה גם עוגיות שוקולד ג'יפס, שהייתי באיזה מלון, צילמתי לכם בו לפני איזה חודשיים שלוש, והיו בו עוגיות צ'יפס, שוקולד צ'יפס מסוכן, מסוכן מאוד היה. טרפתי יותר מדי. פשוט טעימה בצירוף. ולאחרונה אני מנסה למצוא לעצמי איזה נשנוש טעים ככה ללילה, לערב. ובדקתי אולי איזה 5-6 גרסאות של שוקולד צ'יפס ועדיין לא מצאתי משהו טעים. ששווה שיכנס לפה שלי, כאילו טעים. כן? אז זה נראה, כן? חתיכת מיתוג וחתיכת עיצוב יש לקופסה הזאת. נראה יוקרתי ואיכותי. אמרתי בוא ננסה, נראה. ויש לנו פה גם, לא מאכלים, אבל מי שנמצא במגזין מייל היומי שלי, שם אני שולח ככה מיילים ברמה יומית על כל מיני דברים. אז סיפרתי לכם על הספר הזה שאני קורא, זיכרונו לברכה, מאדר פאקר צ'רלי מנגר, שותף של וורן באפט המוכר, מי שמכיר, בשוק ההון. ועוד ספר. שכבר היה לי אותו, כבר קראתי אותו, אבל לא יודע לאן הוא נעלם, כן? אז אמרתי, אני חייב שזה יהיה לי בבית, אז קניתי אותו שוב. וזה ספר שהוא, לא יודע אם יש אותו בעברית, אבל אני אוהב לשמוע את הפסיכולוגיה והפילוסופיה והגישת חיים של צ'רלי מנגר. סיפרתי עליו גם במייל, שהוא מבחינתי אחד ה... אנשים, נקרא לזה מנטור או מודלים לחיקוי מאוד מוערכים בעיניי, שאפשר להגיד רציונליות, היגיון, הם שני המוטיבים החזקים בפילוסופיה שלו, בגישה שלו בחיים, וכמובן להכיר גם הרבה מאוד דפוסים פסיכולוגיים, האנושיים בין אדם לבין עצמו ובין נקרא לזה בשוק, כן, בין אנשים לאנשים אחרים, וזה מתייחס גם כמובן לשוק ההון, להשקעות בשוק ההון, שזה משהו שאני אגיד את זה כהצעה עם דיסקליימר, כן, עם הצהרה של לקחת את זה בערבון מוגבל, יש לנו בו את האנגוס באזור ה-200 גרם, שכרגע זו תקופה מאוד מאוד קריטית לשים עין על שוק ההון. שזה צריך מאוד להיזהר, אני אשים פה איזושהי הצהרה כזאת להיזהר, שוק ההון הוא תחום מאוד מאוד מסוכן, מאוד מסוכן. שמצד אחד אפשר להתעשר דרכו, מצד שני אפשר לאבד הכל דרכו. אז זה דורש הרבה מאוד, הרבה מאוד מחקר, הרבה מאוד ביצים, הרבה מאוד סבלנות, לדעת לעשות, לדעת לחשוב נכון, לדעת לא להגיב לאמוציות, הרבה מאוד, כן? עוד לפני שבן אדם בכלל בחר איפה הוא משקיע את הכסף שלו. אבל בסופו של דבר, אנחנו מדברים על זה בתוכנית הכשרה
חדשה בגרסה שלה, אבל כבר 3 שנים אנחנו עושים אותה מאחורי הקלעים אצלי. פתחנו אותה ב-2024 לחבר'ה, למנוי הקורסים שלנו ולחבר'ה ברשימת תפוצה שלי, שנקראת 5 ספרות ב-5 שבועות. שם אנחנו עוזרים למשתתפים לעשות 3 דברים. 1, למצוא עבודה של 5 ספרות בחודש. 2, זה להגיע ל5 ספרות גבוהות בחודש מהעסק הקיים שלהם, אם יש להם עסק. או ליצור את העסק הראשון שלהם שיוביל אותם ל5 ספרות בחודש בתחום שמעניין אותם. וכל זה על ידי לדעת למכור בצורה שהיא עם סיכויי ואחוזי הצלחה מאוד מאוד גבוהים, תוך כדי שהגישה של המחירה היא לא מחירה. היא לא מניפולטיבית, היא לא משכנעת, היא לא עודפת, אלא זה גישה אחרת. יש על זה פרטים, מי שרוצה לשמוע על זה עוד, בקישור למטה, היו לנו 3 קבוצות מאוד מצליחות מתחילת 2024, מאוד מצליחות, אפשר לראות גם סיפורי הצלחה שלהם למטה, בקישור למטה. יש לנו פה את האנגוס, אנחנו נשים עליו מלח, פלפל, וזהו, אנחנו נכנס את זה למחוות. אז אחד מהדברים שאנחנו נראים לה בתוכנית הזאת, כן, נספח, זה איזשהו, זה לא המהות של התוכנית, אבל כאיזשהו נספח, אנחנו נראים על זה מה לעשות עם הכסף ברגע שמישהו מכניס יותר כסף. בסופו של דבר, נדרש לשים את זה איפשהו, כן? בשביל להתעשר ולעשות כסף אמיתי, נדרש להשקיע את הכסף שמרוויחים איפשהו, כן? בין אם זה לקנות, בין אם זה להשקיע בנדל"ן, בין אם זה להיכנס כמשקיע פסיבי בסטארט-אפ, בין אם זה לקנות חברה שיש לה פוטנציאל אבל היא כרגע עם קשיים, בין אם זה לשים על מניה מסוימת, בין אם זה לשים באיזשהו נתיב השקעה די פסיבי, אבל אי אפשר באמת להגיע לרווחים גדולים בחיים או להתעשר תכלס בלי להשקיע פשוט כסף. וכרגע אנחנו נמצאים בתקופה שאני לא אומר שהיא תקופה טובה להשקיע, אני אומר שהיא תקופה להיות ערני לגבי מה שקורה בשוק כרגע, כי יש הרבה מאוד רמזים שהולכות להיות דווקא הזדמנויות טובות. אבל זה יהיה תקף דבר ראשון לאחוז מאוד מאוד קטן מהאוכלוסייה. אנחנו שמנו פלפל ושמנו מלח. אל תלמדו ממני להכין המבורגר, אני לא טוב בלהכין המבורגרים, אבל בשביל להיות טוב במשהו צריך לעשות אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, וכל פעם משפרים 1% או כמה אחוזים, ואז מגיעים למצב שבו נהיים טובים במשהו. ככה נהיים טובים בכל דבר. ככה נהיים טובים בלהעלות תוכן למדיה, ככה נהיים טובים בלגייס עובדים, ככה נהיים טובים להתחיל עם נשים ולמצוא מישהי שהיא מבחינתך מישהי להשקיע בה לאורך זמן, ככה משתפרים בלימודים. לא נהיים טובים במשהו כי רוצים, וכמות האנשים שפשוט מוותרים אחרי פעם, פעמיים, היא עדיין מטמטמת אותי. החבר'ה שמעלים 2-3 סרטונים לטיק טוק, ואין צפיות, ואין עוקבים, אז הם מרים ידיים וחוזרים לעבודה השכירה שלהם, או פשוט מפסיקים לעלות תוכן, היא אסטרונומית. אז בואו נשים רגע על המחוות, תמתינו רגע. אז בכל מקרה, כרגע שוק ההון הוא משהו להסתכל עליו, להתבונן בו, אפילו להתחיל במיידי, ללמוד את הנושא הזה, לחקור על זה. לא יכול להמליץ לכם על אף אחד ישראלי שמלמד שום דבר, אני מגזים. בתחום הזה בכלל לא יכול להמליץ על אף אחד, כי אני לא מכיר מישהו שמלמד שוק ההון, ואני יכול לסמוך עליו שהוא מלמד את הערכים נכונים והגישה הנכונה, שהגישה הנכונה היא יותר חשובה מהמניה עצמה או איפה לשים את הכסף, באיזה תיק, באיזה חברה וכן הלאה. אחד מהדרכים לפשל בהכנת המבורגר היא תוך כדי לצלם סרטון ליוטיוב.
וסכום נזיל בצד מגיע מריבוי מקורות הכנסה מלכתחילה. בעצם לבן אדם יש אקסטרה מקורות הכנסה, בשביל שהוא יוכל לשמור בצד אקסטרה. זה למה התוכנית שהזכרתי, החמש ספרות בחמש שבועות, מדברת על החשיבות של קונספט, שאני מדבר עליו הרבה מאוד במיילים שלי, שנקרא גם וגם וגם. בעצם, הדבר שאני עוד מדבר עליו המון המון במיילים, זה כמה קריטי לבחור כיוון חיים וקריירה, עגבנייה, שהיא מערבת גם וגם וגם, ולא לעשות טעות ולבחור משהו שהוא רק מערב אלמנט אחד. והאלמנטים הם שלושה. זה גם אלמנט שהבן אדם מתעסק מלכתחילה בתחום שהוא יכול להחזיק בו לאורך זמן, זאת אומרת שהתחום עצמו מעניין אותו, וזה גם אלמנט, זה האלמנט השני, זה האלמנט של סטייל ונוחות, בעצם הדרך עצמה שבה תחזיק לו מעמד לאורך זמן, בין אם זה לעבוד עם אנשים, בין אם זה לעבוד מהבית, בין אם זה הכמות זמן שהוא עובד, החשיבות היא אורך זמן, לא משהו שהוא יחזיק כל שני וחמישי, לא משהו שיחזיק לו מעמד רק כמה חודשים או כמה שבועות. והאלמנט השלישי הוא כמות מספקת של כסף שהיא מאוד ספציפית, שהיא מחושבת היטב מראש. הדבר שאנחנו עושים במפגש הראשון של התוכנית הזאת זה לחשב את הכמות המדויקת שאינדיבידואלית לבן אדם עבור הכל. ההוצאות החודשיות כמובן, ליהנות תוך כדי שהוא עובד ועושה עשייה שנותנת לו משמעות ומעניינת אותו, לשים כסף בצד, לחסוך, להשקיע, גם וגם וגם, וזו הגישה הנכונה שאני מפציר כל אחד לחפש אותה ולא לוותר עליה. אתם לא יודעים את זה, אבל כבר בזמן הכנת הסרטון הזה גם נחתכתי וגם נחוויתי. אבל למה לא? בואו נאתגר את עצמי קצת. מקווה שההמבורגר הזה יצא טעים, נשים אותו עוד כמה שניות על הגז. ובינתיים נעבור לבצל. אז בכל מקרה, לא לוותר על למצוא דבר כזה שמשיגים הכל. שזה גם וגם וגם. כי אני רואה הרבה מאוד צעירים בסופו של דבר מתפשרים. אז הם אולי מוצאים משהו שמדבר עליהם, תחום שמדבר עליהם, בין אם זה הייטק, או כושר, או מחשבים, או שוק ההון, או נדלן, אבל הם מזניחים את שני האלמנטים האחרים, שזה הסטייל, האם הסטייל הזה יכול לעבוד להם לאורך זמן, ואת הכמות המספקת המדויקת, או שיש פשרה באחד מהאלמנטים האלו. וזה נכון, זה הרבה יותר מאתגר למצוא את כל האלמנטים האלו ולהשיג אותם, אבל הרבה יותר מאתגר לדעתי להגיע לגיל 30 ו-40 ולהרגיש אכזבה, או להרגיש שהבנה מתפשר ולא השיג את משהו, את החיים שהוא באמת רוצה לחיות. זה הרבה יותר מאתגר לדעתי, ולהגיע לזה בעצם גם עם, גם לסחוב את זה במשך 20 שנה קדימה, 30 שנה קדימה, זה הרבה יותר מאתגר. שזה בדיוק אותה גישה של, לדוגמה, בהשקעה במניות, או השקעה בבורסה, או השקעה בעסק, או השקעה בבת זוג. הרבה יותר קל להגיד, אוקיי, הבחורה הזו נראה טוב, בואו נהפוך אותה לאישה שלי ובואו נתחתן איתה ובואו נהיה חברים. בלי לדאוג שני האלמנטים האחרים, כן? האם יש התאמה בעצם בין שנינו, כן?
האם יש לי את החופש להביע את עצמי כמו שאני, בלי לצנזר את עצמי, בלי להתאים את ההבעה העצמית שלי, רק כדי שזה יעבוד בינינו. האם אנחנו מחפשים את אותו הדבר לגבי העתיד, כן? זאת אומרת, בכל דבר, בין אם זה בכיוון קריירה, בין אם זה בבחירה של תוכנית אימונים ותזונה, בין אם זה בחירה איפה לשים את הכסף ולהשקיע אותו, בין אם זה מקום מגורים, יש כמה אלמנטים. ורוב האנשים מסתפקים באלמנט אחד וזהו. ואז כל המערכת יחסים שלהם עם הדבר הזה, עם הדבר עצמו, היא סוג של סבל מתמשך. היא כל הזמן צצות בעיות שנובעות מכך שמראש הבחירה לא נעשתה כמו שצריך, באופן יסודי. ואחד מהמושגים של התוכנית שדיברתי עליה, החמש ספרות וחמש שבועות, היא נקראת הכנה יסודית, תכנון יסודי. אני חוזר על המשפט הזה בערך 262 עם כל קבוצה, 262 פעמים עם כל קבוצה. החשיבות של לבחור משהו יסודי מראש, ואז הבן אדם גם מחזיק מעמד לאורך זמן, גם יש לו יציבות בתזרים המזומנים, וגם הוא חווה אתגר, משמעות, עניין, כן? בסופו של דבר, אני חושב שהמשימה הקשה ביותר לעשות בתור בן אדם, להצליח בתור בן אדם, היא להכין המבורגר תוך כדי לצלם סרטון. אבל בנוסף למשימה הזו, היא בעצם להחליט, כן? אני החלטתי מזמן, אבל להחליט איזה סוג חיים הבן אדם יוצר לעצמו, איזה סוג חיים, ובתוכה מן הסתם יש מערכות יחסים, אז זה סוג חיים וסוג מערכות יחסים. ויש, כמו שכתבתי בפוסט האחרון באינסטגרם, יש, בסופו של דבר יש שני כיוונים לבחור בהם, שני סוגים. אחד זה סוג של פשרה, תמיד פשרה, והעיקר שיהיה משהו על הנייר, אוקיי, יש לי רכב, יש לי דירה, יש לי בת זוג, יש לי עבודה, אוקיי, על הנייר יש לו דבר, יש לו עבודה, אוקיי. אז הוא יראה טוב אולי בעיני המשפחה, שיש לו את כל הדברים שאמורים לסמן עליהם וי, או שהוא הבין שבסופו של דבר התפקיד שלו בעולם הזה הוא להביע החוצה את ההבעה האינדיבידואלית שלו כלפי חוץ, ובתוך כל תחום ומערכת יחסים שלו מתוך עצמו. זה למה לאתר הראשון שלי קראו למצוא את הבוס שבפנים, כי זה מתוך עצמו. ואז זה לא מספיק שיש עבודה, או חברה, או דירה, או רכב. כן? האם זה העבודה הספציפית שהוא מחפש? האם זה מה שהוא מחפש? האם זה מה שמתאים לו? האם זה עונה לכל הקריטריונים שלו? האם זה גם וגם וגם? ואם התשובה היא ברור שכן, אז הבן אדם יודע שהוא מסופק, הבן אדם הולך ברחוב עוצמתי, כי החיים שלו נוצרו מעצמו. ואם ניקח את המשפט שאמרתי כרגע, וניתן להמבורגר שלי להתקרר, אז המשפט הראשון שאני אומר בכל סמינר שלנו, סמינר כל יכול, בכל סמינר זה המשפט הזה, שיש שלוש קבוצות של בני אדם. הקבוצה הראשונה זה הקבוצה שרובנו מכירים, זה הקבוצה של ה-95% נקרא להן, היא מוכרת ככה בציבור, בעולם של התפתחות אישית, ה-95%, אלה שלא לוקחים סיכונים, אלה שהולכים אחרי הידר וכן הלאה. ואז תוך כדי הילדות, היסודי, התיכון, יש קבוצה מסיימת שלא יושב להם טוב המנטליות של ה-95% האלו, אז הם הולכים ונהיים מורדים. הם הולכים וחושבים אחרת, הם קוראים ספרים, הם רוצים אחרת, והרבה מאוד מהאנשים נתקעים שם. רק במרידה, למרוד, לחשוב אחרת, להרגיש טוב עם עצמם שהם לא כאלו, אבל בסופו של דבר, מה שהם עושים ברוב המקרים, זה או נתקעים עדיין באותו מקום,
או שהם הולכים ורואים מה ה-95% האחרים, שהם בתכלס ה-5% המצליחים כביכול, אבל הם בתכלס 95%, תכף תבינו, מה הם עושים. ואז יש בעצם את העולם של ביטקוין, או תקים סוכנות שיווק, או תמכור מוצר באיבי, או תמכור מוצר באמזון, או תעשה שיווק שותפים, או תעשה דרופשיפינג, או תיכנס לנדלן. ואז בעצם הקבוצה הזו, כאילו הקבוצה יותר מסוכנת, שהיא מורדת באוניברסיטה, ותואר, ומשפחה, וילדים, ופרנסה זה חשוב, וכאילו מורדת בתבניות הישנות, כן? אז הם מרגישים כאילו, או אנחנו עושים משהו אחרת, אבל המשהו האחרת הזה נכנס לאותה קטגוריה של פשוט 95% אחרים, כן? ואז החשיבה היא שוב מתוך תבניות מוכנות, מתוך אופציות מוכנות של אחרים, כן? שאם אני אעשה, כן? אז אם פעם יכולים, אם יהיה לי תואר אני אצליח, אז אם יהיה לי אינסטגרם אז אני אצליח, או אם יהיה לי ביטקוין אני אצליח, כן? זה פשוט הבן אדם מחליף, פשוט מחליף משהו במשהו אחר, אבל בבסיס זה אותו הדבר. בסופו של דבר, לבן אדם יש שתי בחירות. או שהוא מתפשר בסופו של דבר ומתאים את עצמו לתבניות מוכנות מראש, או שהוא מבין שזה התפקיד שלו על כדור הארץ, להיות אמיץ בלהביע את ההבעה האינדיבידואלית שלו כלפי חוץ ובתוך המערכות יחסים שלו, בתוך הדברים שהוא עושה, ובעצם ליצור את מה ש... ליצור מעצמו. זה דורש אומץ אינסופי. זה דורש להיות בן אדם של ברור שכן, מופיע לי רעיון, מופיע לי משהו שלי, ברור שכן, מתחיל. אולי זה לא יעבוד, אולי אני צריך לשנות תוך כדי דברים, להתקן, להתגמש, לקבל פידבק, להסתחר את טיפה, אבל או שאני יוצר מתוך עצמי, או שאני פשוט עושה, ואז אני יושב בארוחת שישי, ויש לי חברה, יש לי רכב, יש לי דירה, יש לי עבודה, אז הצלחתי, נכון? כאילו זה אומר, הצלחתי. אני אכפת מהדברים האלה, כן? האם אני מסופק וסיפוק מגיע, זאת הטענה שלי, מגישה וחשיבה של גם וגם, וגם אלופים. אז אנחנו הולכים לפתוח פה, בואו נהיה משוגעים, כן? אנחנו הולכים לפתוח את הלחמניה, שגם לחמניה, לא מצאתי את הלחמניה הכי טובה בעולם, אבל אנחנו הולכים לנסות את זה בלייב, ולפי הבעת פנים שלי, אתם תדעו, האם אני יבשל את זה שוב, ירים ידיים, או ינסה בדרך אחרת, או קציצה של בשר אחרת, כן? או משהו כזה, מאוד מסוכן להרים ידיים רק בגלל שאופציה אחת לא עבדה. זו אופציה, כן? זו אופציה של בשר אחד, במקום אחד, בדרך אחת שבישלתי, עם כמות דקות שזה היה בפנים, כמות חום, ומספיק שאני משנה איזשהו אלמנט אחד, וזה כבר יכול לעשות הבדל של שמיים בארץ, בטעם של זה, כן? אנחנו נשים בצל, אנחנו נשים עגבנייה, בטוח שיש איזה אמא או סבתא שצופה בסרטון הזה, כי רשום חיים כהן, ואומר לעצמה, אולי אפילו היא תגיב, אולי היא תגיב, כן? לא מכילים ככה, ואיזה מסחרה הוא עושה, תבואו, אני אראה לכם איך לבשל, למה הוא עשה ככה, כן? אבל לא חשוב לי להיות שף. נגיעה האחרונה של קטשופ. וכמעט שכחתי מלפפון שאמור להיות חמוץ, כן? זה נראה, אראה לכם איך זה נראה. כן? רואים שיש כזה נקודות על זה? על פניו נראה תקין. אנחנו נבדוק. ונחתוך ונשים פה את המלפפון חמוץ.
מחכה. האם אנחנו מוכנים? וואי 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 וואי. וואי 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 וואי. All right. יש לנו פה תכלס במצלמה שנראה טוב. בוא ניתן לזה צ'אנס רגע. אני בשוק. וואו. וואו. בוא נעשות עוד ביסרל. וואו. זה מה שנקרא. על הביס הראשון הגיע כבר, נכנסה ההחלטה למגירה, בראש. הולך בשל את זה בטירוף, כן? באתי להגיד כל הזמן, אבל זה נכנס לחודשים הקרובים, ברוטינה. וואו. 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 לדעתי ההבדל הוא בזה שהייתי מתיקן וצילמנו ביחד. ובסוג הבשר עצמו, כי זה לא בשר ביף פשוט, אלא זה אנגוס. כן? שמישהו יתקן אותי, אנגוס? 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 אנגוס. וואו, זה נקרא סקסס. כן? סקסס. מה אנשים עושים כשהם מקבלים סקסס, מקבלים הצלחה? והבחור שלנו אוהב לדבר על זה. זה אחת מהטעויות המפורסמות של וורן באפט וצ'רלי מנגר, שהם, וורן באפט הוא הבעלים של ה-CEO של ברקשייר האתאווי, שזה החברה של וורן באפט. אחת מהדברים שנראה להם שהם חרטות כביכול, זה שהיו השקעות והזדמנויות שהם נכנסו קצת ולא נכנסו all in, לא נכנסו ברבק על זה. ואני לגמרי רואה את זה אצל הרבה חבר'ה שעוברים אצלנו סמינרים וכנסים, זה כשיש הצלחה, משום מה הם מורידים, מקטינים או מפסיקים לעשות מה שעבד והוביל להצלחה הזאת. שברגע שמוציא משהו שעובד, נגמר, הוא נכנס לרוטינה. הוא נכנס לרוטינה. מי ששמע או מכיר את התוכנית הסופרסטאר שלי, זו התוכנית שבה מקבלים ליווי ויחס אישי ממני, אז אנחנו ממש יושבים כל משתתף ומזהים מה עובד לו, ואז זה כל הזמן עובדים שהוא עושה את מה שעובד לו, מזהה את מה שעובד לו, ואז הבן אדם ממש ממש הופך לסוג של מאסטר על עצמו. יודע מה עובד לו, יודע מה לא עובד לו, ונצמד למה שעובד, ולא מתקרב למה שלא עובד. כן? לא בכוח מנסה שמה שלא עובד לו יעבוד לו. כן? וזה קריטי לזהות את זה. אז אם עכשיו זיהיתי משהו שעובד טעים, נגמר. נכנס ללוז, עכשיו אני משפר את זה. כן? פעם הבאה אולי דקה פחות, אולי זה, אולי יוסיף את זה. כן? ככה עובדים החיים. כן? אז אם אתם חושבים לצלם, להקים ערוץ מדיה, ואתם מנסים להיות מושלמי כמו ההוא שיש לו עורך וידאו ומשלם לו 10-20 אלף בחודש או 50 אלף בחודש ועם כתוביות וכן הלאה, עזבו את זה, כן? שב באסלה, צלם סרטון, תעלה, כן? חייב להתחיל מאיפשהו. חייב להתחיל מהרעיון הכללי, מהצעד הראשון, פשוט להתחיל ואז תוך כדי שיפור 1%, 1%, 1%. יש לי משתתף בסופרסטאר שהתחיל לצלם סרטונים לטיק טוק, אלא 3 סרטונים והפסיק. הוא הפסיק כי החשיבה שלו הייתה, א' כל זה אמור לעבוד, וב' הוא אמור להיות כבר כמו ההוא שעושה ככה וככה, והוא מצליח והוא, לא זה לא, זה לא עובד ככה. מתחיל מהרעיון עצמו. מתחיל מהצד הראשון של הרעיון וזה הכל. תוך כדי משפר, זאת אומרת בגישה שלי כשאנחנו מסתכלים על ההמבורגר הזה, הגישה שלי והחשיבה שלי הייתה,
0% ציפיות. יש לי עוד אוכל במקרר, אפשר להזמין טייק-אווי. 0% ציפיות. בוא נראה איך זה. כן? שמתי את הכסף, השקעתי את האנרגיה, אולי זה לא יעבוד. אוקיי, הכל בסדר. יש עוד אופציות, כן? מחר נעשה שוב. לא חייב שזה יעבוד. כן? אם זה לא יעבוד, נעשה משהו אחר, כן? זו הגישה, לא שזה יעבוד. במקרה, פוקס, הצלחה, כן? נשבע לכם כל פעם שרנתי אמורים בחיים שלי. לא טעים, כן? של הדייט, לא יצא כאילו שזה צריך לעבוד. כן? בוא נבדוק, בוא נראה. ובמקרה גם הגישה הזו היא מאוד מושכת נשים, כן? שזה לא צריך לעבוד, לא צריך שיקרה כלום. בוא נהיה דקה, כן? נהיה עם הזמן. איך נסיים את הסרטון אלופים? איך לזלול את ההמבורגר הזה? להכניס את זה לרוטינה? וזהו, אלופים. לא יודע מה יקרה, נעשה עוד סרטונים או לא. לא רוצה להבטיח סתם. אתם יודעים שלאחרונה אני פחות עושה סרטונים. אבל היה בא לדבר איתכם שוב. מקווה שלקחתם איזה משהו ערך מהסרטון הזה. יו בוס.